יצאתי מהארון פעמיים בגיל 20 על זה שאני הומו, ואז כשנדבקתי ב-HIV זה היה ממש שוב מקום של לצאת מהארון. זה מילה אחת, AIDS, שהיא בתוכה מחזיקה את כל הפחדים הכי עמוקים וחשוכים. כשאתה לא יודע, אתה מפחד, כי כולנו מפחדים מדברים שאנחנו לא יודעים. אני רוצה להתחיל איתכם עם סוג של ניסוי מעניין שמתחיל היום. בדיזינגוף סנטר נפתחה חנות שכל המוצרים שנמכרים שם, החל מביגוד וחלה בתכשיטים, כולם מוצרים מיד שנייה שהיו שייכים לנשאי HIV. עכשיו נשאלת השאלה, כמה אנשים יהיו מוכנים לבוא לחנות הזאת ולרכוש מוצרים שהם יודעים שהיו שייכים לנשאי HIV? אני אתרום גם צלחות, כי מסתבר שיש אנשים שחופים שזה עדיין בעיה לאכול מכלים של אנשים שחיים עם HIV. לכל פריט מחובר טיקט ועליו עם קוד QR, שאפשר לדעת את הפרטים על הבן אדם. בעצם ברגע שאתה שורט, אתה מגיע לסרטון של בן אדם שמודה לך שקנית את הפריט. היי, אני שר, בן 41. אני ברק, בן 38, חי עם HIV כבר 8 שנים. היי חברים, אני אבי צוקרן, בן 30, חי עם HIV כבר שנה וחצי. קודם כל, תודה שקניתם את אחד מהפריטים האישיים שלי. אני רוצה שהדבר היחיד שיזכיר לי שיש לי HIV בחיים שלי זה הכדור שאני לוקח פעם ביום לפני שאני הולך לישון.